בשעה שכולנו חגגנו על הקרקע את השנה החדשה, אי שם בחלל, במרחק כמעט 7 מיליארד קילומטרים מהזיקוקים בקופה קבנה, הצליחה גשושית קטנה, New Horizon שמה, לעשות מה שאיש, או ליתר דיוק חללית, לא עשתה מעולם. להגיע לחלק החיצוני של חגורת קוויפר, הנקודה המרוחקת ביותר שהמין האנושי שלח אליה את ידו מאז ומעולם. 3, 2, 1, go New Horizons! Go New Horizons! I don't know about all of you, but I'm really liking this 2019 thing so far. We're here to tell you that last night, overnight, the United States spacecraft New Horizons conducted the farthest exploration in the history of humankind. New Horizons שוגרה לפני 12 שנה במטרה שאפתנית במיוחד, לחקור את היווצרות מערכת השמש. היא חלפה על פני כוכב צדק, משתמשת בכוח הכבידה העצום שלו כדי להאיץ. לפני 3 שנים הגיעה לתחנה המשמעותית הראשונה שלה, כוכב הלכת פלוטו, והרימה את חדר הבקרה של נאסא באוויר. בנאסא עקבו ביממה האחרונה בדריכות אחר התקדמותה של החללית הבלתי מאוישת. היעד שלה, גוף שמימי כפו וקטן בצורת בוטן, ושמו אולטימה תולה. את הגוף גילו באמצעות טלסקופ החלל הבל. הרכב הכימי שלו בקווים בנאסא יוכל לחשוף עוד קצת סודות אודות היווצרות מערכת השמש. We're going to map its surface composition. We're going to search for satellites, we're going to search for rings, we're going to search for an atmosphere around Ultima. And by the time New Horizons leaves with its data banks full from the flyby, we should have on board enough information for the first time to really understand what Kuiper Belt objects are all about. מי שמאוד התרגש מהמשימה הזאת הוא בריאן מיי, גיטריסט להקת קווין, שאפילו חיבר שיר במיוחד למאורע. I've been absolutely enchanted by the whole thing. This mission to me represents more than the mission itself. It actually represents to me the spirit of adventure and discovery and inquiry which is inherent in the human spirit. אחרי שתתעד את הגוף הקפוא, הגשושית תמשיך לעבר קצה מערכת השמש במהירות יותר מ-50,000 קילומטרים בשעה, ותצא ממנה כנראה בעוד כ-20 שנה, בדרכה למסע ארוך ואולי אינסופי בחלל החיצון. היא אולי תפגוש גופים חדשים, תחלוף ליד כוכבים מעניינים. את כל זה אנחנו כבר לא נדע לעולם.